בערב אני רואה מי השתתף במבצע הזה. לא ידעתי. מגלה עוד אחד. אני הרחתי, אבל כל האלה אנשי צבא. ושיחקו בפניי כאילו, ואני שיחקתי בניהם. אנחנו מדברים כעת, למשל, סגן ראש השב"כ, של המוצג, זה גלגלית. הוא היה אצלי נפסר ביחידה, עזבתי יחידה. מה אתה עושה? הוא אומר לו חשבון. הוא היה בנושא המבצעי של המוסד. ראש המוסד, מאיר עמית. אני פניתי אליו. אז תשמע את הסיפורים היום. פה זה עכשיו רק הקבלת פנים. פה זה הקבלת פנים. אתה אומר, תשאיר את הצילומים של הסיפורים. זה רק הקבלת פנים. שנים. זה היה, אני זוכר את התקופה, זה היה ברחוב בן יהודה, פינת רחוב ישורון. רחוב ישורון. קומת קרקע, חדר לא מי יודע מה גדול. שם ישב בן אדם בשם גבי סבק. נפגשנו שם והתלמדנו, שוחחנו, מה לעשות, איך לעשות בכלל, אם אפשר לחשוב על כך שאפשר להוציא יהודים, אז קראו לנו פלאשים מאתיופיה. והנושא לאט לאט קרם עור וגידים, ואנשים עמדו מאחורי הרעיון הזה, אנשים חשובים מאוד, והוחלט לשלוח את גבי סבק לאתיופיה. אתיופיה אז הייתה סגורה לאזרחים מחוץ לארץ וגם לאזרחי עצמם. אי אפשר היה להיכנס וגם לצאת משם. וגבי נשלח ומעשה איזה חריץ וחדר בתוך החריץ הזה והתחיל לחפש. הוא אמר שהוא מחפש עובדים זרים. אבל הוא בעצם התכוון לחפש פלאשים, יהודים משם. ובנגלה הראשונה שלו הביא, בניגוד לכל הציפיות, הצליח להביא 7 בחורים. חלקם היו נשואים, אבל בלי נשים שלהם. חלקם היו רווקים. הם הגיעו לארץ, ראינו אותם, קיבלנו אותם. זה היה כמו חלום. איך אפשר היה להוציא יהודים מאתיופיה באותה תקופה, ב-1974. ואז שוב נאמר גבי סאוט פעם. והוא נסע וארגן 79 בחורים. היה להם דרכון, הוצא להם אשרת יציאה, אבל יומיים לפני שהם עזבו את אתיופיה, הנושא פורסם בתקשורת בארץ. והאתיופים אמרו, מה זה? בן אדם הזה מסתובב לחפש, אומרים שהוא מחפש עובדים זרים, ופתאום בעצם הוא מחפש יהודים. ואת ההמשך הוא יספר איך בעצם בעצמו נחלץ משם. איך בעצמו ברח מאתיופיה. וכך היה. כל 7 האלה באו, אחרי שבאו לארץ, מצאו מקום עבודה. חלקם התחתנו שלא היו נשואים. חלקם, המשפחות שלהם הצטרפו אליהם. וכולם היום עובדים, יש להם בתים, שלהם עבודה קבועה. הילדים של חלקם הם קצינים בצבא, אחת מהן נמצאת פה אצלנו. היה להם קצינה. ומאחורי הרעיון הזה בעצם עמדו אנשים חשובים מאוד. אחד מהם הוא מר מאיר עמית, שהיה אלוף בצבא ההגנה לישראל, ראש המוסד, מנכ"ל כור באותה תקופה, וגם שר המסחר והתעשייה, שר העבודה. התקשורת, סליחה, והתחבורה.
היה גם חזי עובדיה, הרס"ר המפורסם שהיה אז, בעצם אחרי שהוא עזב את הצבא, ב-72 הוא הקים את הארגון הראשון של יהודי אתיופיה, שקראו לו התאחדות יהודי אתיופיה. אז כולנו היו תמימים, נחמדים, פוחדים, איך אפשר וזה. הוא אמר, חבר'ה, אם לא תתארגנו, לא תמצאו את המשפחות שלכם פה בארץ. עם כל הדחיפה שלו, העוצמה שלו, והוא הגן אותנו, גיבש אותנו, והוא פעל ועמד מאחורי הרעיון הזה שלה להביא צעירים מאתיופיה. ויושב איתנו כאן מר ברגי ברגיורה, דוד ברגיורה. הוא גם כן עשה רבות למען יציאת היהודים מאתיופיה, בעיקר ב-1977, עם כל הסיפורים של מנגיסטו וכל מה שהיה במטוס, מספר גדול, מספר פחות, וכל ההתערבויות וה$100, סיפור בפני עצמו. אני מתקבל להזמין עכשיו את מר מאיר אמיץ, שיספר לנו מה שידוע עליו בנושא הזה. בבקשה. ערב טוב לכולם. אני קראתי בהזמנה שאנחנו מדברים פה על ניצני העלייה מאתיופיה. אני באמת רוצה לדבר על הניצנים הראשונים, ואני אתחיל עוד לפני תקופת המבול. איך בכלל הגעתי לגבי סבג. הייתי מנכ"ל קור אז כבר, אחרי הצבא ואחרי המוסד, הייתי מנכ"ל קור,